פרשת מסעי, ספר במדבר, פרק ל"ג. אלה מסעי בני ישראל, אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון. ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי אדוני, ואלה מסעיהם למוצאיהם. וייסעו מרעמסס בחודש הראשון, ב15 יום לחודש הראשון, ממחרת הפסח, יצאו בני ישראל ביד רמה לעיני כל מצרים. ומצרים מקברים את אשר היכה אדוני בהם כל בכור, ובאלוהיהם עשה אדוני שפטים. וייסעו בני ישראל מרעמסס ויחנו בסוכות, וייסעו מסוכות ויחנו באתם אשר בקצה המדבר. וייסעו מאתם וישוב על פי החירות אשר על פני בעל צפון, ויחנו לפני מגדול. וייסעו מפני החירות ויעברו בתוך הים המדברה, וילכו דרך 3 ימים במדבר אתם, ויחנו במרה. וייסעו ממרה ויבואו אלימה, ובאלים 12 עינות מים ו70 תמרים, ויחנו שם. וייסעו מאלים ויחנו על ים סוף. וייסעו מים סוף ויחנו במדבר סין. וייסעו ממדבר סין ויחנו בדופקה. וייסעו מדופקה ויחנו באלוש. וייסעו מאלוש ויחנו ברפידים, ולא היה שם מים לעם לשתות. וייסעו מרפידים ויחנו במדבר סיני. וייסעו ממדבר סיני ויחנו בקברות התאווה. וייסעו מקברות התאווה ויחנו בחצרות. וייסעו מחצרות ויחנו ברתמה. וייסעו מרתמה ויחנו ברימון פרץ. וייסעו מרימון פרץ ויחנו בלבנה. וייסעו מלבנה ויחנו בריסה. וייסעו מריסה ויחנו בקהלתה. וייסעו מקהלתה ויחנו בהר שפר. וייסעו מהר שפר ויחנו בחרדה. וייסעו מחרדה ויחנו במקהלות. וייסעו ממקהלות ויחנו בתחת. וייסעו מתחת ויחנו בתרח. וייסעו מתרח ויחנו במתקה. וייסעו ממתקה ויחנו בחשמונה. וייסעו מחשמונה ויחנו במוסרות. וייסעו ממוסרות ויחנו בבני יעקן. וייסעו מבני יעקן ויחנו בחור הגדגד. וייסעו מחור הגדגד ויחנו ביוטבתה. וייסעו מיוטבתה ויחנו בעברונה. וייסעו מעברונה ויחנו בעציון גבר. וייסעו מעציון גבר ויחנו במדבר צין היא קדש. וייסעו מקדש ויחנו בהור ההר בקצה ארץ אדום. ויעל אהרון הכהן אל הור ההר על פי אדוני, וימות שם בשנת 40 לצאת בני ישראל מארץ מצרים, בחודש החמישי באחד לחודש. ואהרון בן 23 שנה במותו בהור ההר. וישמע כנעני מלך ערד, והוא יושב בנגב בארץ כנען, בבוא בני ישראל. וייסעו מהור ההר ויחנו בצלמונה. וייסעו מצלמונה ויחנו בפונון. וייסעו מפונון ויחנו באובות. וייסעו מאובות ויחנו בעיי העברים בגבול מואב. וייסעו מעיים ויחנו בדיבון גד. וייסעו מדיבון גד ויחנו בעלמון דבלתיימה. וייסעו מעלמון דבלתיימה ויחנו בהרי העברים לפני נבו. וייסעו מהרי העברים ויחנו בערבות מואב על ירדן ירחו. ויחנו על הירדן מבית הישיבות עד אבל השיטים בערבות מואב. וידבר אדוני אל משה בערבות מואב על ירדן ירחו לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן אל ארץ כנען, והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, ואיבדתם את כל משכיותם, ואת כל צלמי מסכותם תאבדו, ואת כל במותם תשמידו. והורשתם את הארץ, וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. והתנחלתם את הארץ בגורל משפחותיכם, לרב תרבו את נחלתו, ולמעט תמעיט את נחלתו, אל אשר יצא לו שמה הגורל לא יהיה, למטות אבותיכם תתנחלו. ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם,
והיה אשר תותירו מהם לסיכים בעיניכם, ולצנינים בצדכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. והיה כאשר דימיתי לעשות להם, אעשה לכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, צב את בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם באים אל הארץ כנען, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, ארץ כנען לגבולותיה. והיה לכם פאת נגב ממדבר צין על ידי אדום, והיה לכם גבול נגב מקצה ים המלח קדמה, ונסב לכם הגבול מנגב למעלה עקרבים ועבר צינה, והיו תוצאותיו מנגב לקדש ברנע. ויצא חצר אדר ועבר עצמונה, ונסב הגבול מעצמון נחלה מצרים, והיו תוצאותיו הימה. וגבול ים, והיה לכם הים הגדול וגבול, זה יהיה לכם גבול ים, וזה יהיה לכם גבול צפון. מן הים הגדול תטעו לכם הור ההר, מהור ההר תטעו לבוא חמת, והיו תוצאות הגבול צדדה. ויצא הגבול זפרונה, והיו תוצאותיו חצר עינן, זה יהיה לכם גבול צפון. והתאוויתם לכם לגבול קדמה, מחצר עינן שפמה. וירד הגבול משפם הרבלה, מקדם לעין, וירד הגבול ומחה על כתף ים כנרת קדמה. וירד הגבול הירדנה, והיו תוצאותיו ים המלח, זאת תהיה לכם הארץ לגבולותיה סביב. ויצב משה את בני ישראל לאמור, זאת הארץ אשר תתנחלו אותה בגורל, אשר ציווה אדוני לתת לתשעת המטות וחצי המטה. כי לקחו מטה בני הראובני לבית אבותם, ומטה בני הגדי לבית אבותם, וחצי מטה מנשה לקחו נחלתם. שני המטות וחצי המטה לקחו נחלתם מעבר לירדן יריחו, קדמה מזרחה. וידבר אדוני אל משה לאמור, אלה שמות האנשים אשר ינחלו לכם את הארץ, אלעזר הכהן ויהושע בן נון, ונשיא אחד ממטה תיקחו לנחול את הארץ. ואלה שמות האנשים למטה יהודה, כלב בן יפונה, ולמטה בני שמעון, שמואל בן עמיהוד, למטה בנימין, אלידד בן כסלון, ולמטה בני דן נשיא, בוקי בן יוביל. לבני יוסף, למטה בני מנשה, נשיא, חניאל בן אפוד, ולמטה בני אפרים, נשיא, כמואל בן שפטן, ולמטה בני זבולון, נשיא, אליצפן בן פרנח, ולמטה בני יששכר, נשיא, פלטיאל בן עזן, ולמטה בני אשר, נשיא, אחיהוד בן שלומי, ולמטה בני נפתלי, נשיא, פדהאל בן עמיהוד. אלה אשר ציווה אדוני לנחל את בני ישראל בארץ כנען. וידבר אדוני אל משה בערבות מואב על ירדן יריחו לאמור, צב את בני ישראל ונתנו ללוויים מן נחלת אחוזתם ערים לשבת, ומגרש לערים סביבותיהם תיתנו ללוויים. והיו הערים להם לשבת, ומגרשיהם יהיו לבהמתם ולרכושם ולכל חייתם. ומגרשי הערים אשר תיתנו ללוויים, מקיר העיר וחוצה 1,000 אמה סביב. ומדותם מחוץ לעיר את פאת קדמה 2,000 באמה, ואת פאת נגב 2,000 באמה, ואת פאת ים 2,000 באמה, ואת פאת צפון 2,000 באמה, והעיר בתווך. זה יהיה להם מגרשי הערים. ואת הערים אשר תיתנו ללוויים, את 6 ערי המקלט אשר תיתנו לנוש שמה הרוצח, ועליהם תיתנו 42 עיר. כל הערים אשר תיתנו ללוויים 48 עיר, את הן ואת מגרשיהן. והערים אשר תיתנו מאחוזת בני ישראל, מאת הרב תרבו, ומאת המעט תמעיטו, איש כפי נחלתו אשר ינחלו
ייתן מערב ללוויים. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן ארצה כנען, והקריתם לכם ערים, ערי מקלט תהיינה לכם, ונס שם רוצח, מכה נפש בשגגה, והיו לכם הערים למקלט מגואל, ולא ימות הרוצח עד עונדו לפני העדה למשפט. והערים אשר תיתנו, 6 ערי מקלט תהיינה לכם, את 3 הערים תיתנו מעבר לירדן, ואת 3 הערים תיתנו בארץ כנען, ערי מקלט תהיינה. לבני ישראל ולגר ולתושב בתוכם, תהיינה 6 הערים האלה למקלט, לנו שמה כל מכה נפש בשגגה. ואם בכלי ברזל היכהו וימות, רוצח הוא מות יומת הרוצח. ואם באבן יד אשר ימות בה היכהו וימות, רוצח הוא מות יומת הרוצח. או בכלי עץ יד אשר ימות בו היכהו וימות, רוצח הוא מות יומת הרוצח. גואל הדם הוא ימית את הרוצח, בפגעו בו הוא ימיתנו. ואם בשנאה יהדופנו, או השליך עליו בצדיה וימות, או באיבה היכהו בידו וימות, מות יומת המכה רוצח הוא, גואל הדם ימית את הרוצח בפגעו בו. ואם בפתע ולא איבה הדפו, או השליך עליו כל כלי ולא צדיה, או בכל אבן אשר ימות בה בלא ריאות, ויפל עליו וימות, והוא לא אויב לו ולא מבקש רעתו. ושפטו העדה בין המכה ובין גואל הדם על המשפטים האלה. והצילו העדה את הרוצח מיד גואל הדם, והשיבו אותו העדה אל עיר מקלטו אשר נס שמה, וישב בה אדמות הכהן הגדול, אשר משח אותו בשמן הקודש. ואם יצא הרוצח את גבול עיר מקלטו אשר ינוס שמה, ומצא אותו גואל הדם מחוץ לגבול עיר מקלטו, ורצח גואל הדם את הרוצח, אין לו דם. כי בעיר מקלטו ישב עד מות הכהן הגדול, ואחרי מות הכהן הגדול ישוב הרוצח אל ארץ אחוזתו. והיו אלה לכם לחוקת משפט לדורותיכם, בכל מושבותיכם, כל מכה נפש לפי עדים, ירצח את הרוצח, ועד אחד לא יענה בנפש למות. ולא תיקחו חופר לנפש רוצח, אשר הוא רשע למות, כי מות יומת. ולא תיקחו חופר לנוס אל עיר מקלטו, לשוב לשבת בארץ עד מות הכהן. ולא תחניפו את הארץ אשר אתם בה, כי הדם הוא יחניף את הארץ, ולארץ לא יכופר לדם אשר שופח בה, כי אם בדם שופכו. ולא תטמא את הארץ אשר אתם יושבים בה, אשר אני שוכן בתוכה, כי אני אדוני שוכן בתוך בני ישראל. ויקרבו ראשי האבות למשפחת בני גלעד בן מחיר בן מנשה, למשפחות בני יוסף. וידברו לפני משה ולפני הנשיאים ראשי אבות לבני ישראל, ויאמרו, את אדוני ציווה אדוני לתת את הארץ בנחלה וגורל לבני ישראל, ואדוני צווה ואדוני לתת את נחלת צלופחד אחינו לבנותיו. והיו לאחד מבני שבטי בני ישראל לנשים, ונגרעה נחלתם מן נחלת אבותינו, ונוסף על נחלת המטה אשר תהיינה להם, ומגורל נחלתנו יגרע. ואם יהיה היובל לבני ישראל, ונוספה נחלתם על נחלת המטה אשר תהיינה להם, ומן נחלת מטה אבותינו יגרע נחלתן. ויצב משה את בני ישראל על פי אדוני לאמור, כן מטה בני יוסף דוברים. זה הדבר אשר ציווה אדוני לבנות צלופחד לאמור, לטוב בעיניהם תהיינה לנשים, אך למשפחת מטה אביהם תהיינה לנשים. ולא תיסוב נחלה לבני ישראל ממטה אל מטה, כי איש בנחלת מטה אבותיו
ידבקו בני ישראל. וכל בת יורשת נחלה ממטות בני ישראל, לאחד ממשפחת מטה אביה תהיה לאישה, למען ירשו בני ישראל איש נחלת אבותיו, ולא תיסוב נחלה ממטה למטה אחר, כי איש ונחלתו ידבקו מטות בני ישראל. כאשר ציווה אדוני את משה, כן עשו בנות צלופחד. ותהיינה מחלה תרצה וחוגלה ומילכה ונועה בנות צלופחד לבני דודיהן לנשים. ממשפחות בני מנשה בן יוסף היו לנשים, ותהי נחלתן על מטה משפחת אביהן. אלה המצוות והמשפטים אשר ציווה אדוני ביד משה אל בני ישראל בערבות מואב על ירדן ירחו.